Daylight come and we wanna go home. Daylight come and we wanna go home. זה בטוח ייכנס לפרק. ברור. מה שלומך? טוב, יותר טוב. כן. ואתה? טוב מאוד. אני הופתעתי מעובדה שגיליתי השבוע. עובדות שמפתיעות את יעקב, בוא נשמע. אני לא זוכר באיזה הקשר, אבל היה איזה דיון בטוויטר על... זה התחיל... באינטרנט. זה התחיל מזה שלא הבנתי למה בכל העולם פלייסטיישן נקרא פלייסטיישן, או שאנשים קוראים לו PS וכאלה, ורק אצלנו בארץ זה הסוני. סוני, שחקתי בסוני. כן, שחק בסוני. תביא את הסוני. רק בישראל. כן. ומשם חקרתי קצת וגיליתי שהביזנס הרווחי ביותר של חברת סוני, כן. לא קשור לטכנולוגיה, למשחקים. אני חשבתי, אתה יודע, מוזיקה אולי, סרטים, משהו באזורים האלה. כן, אגב, יש באמת... סוני פיקצ'רס? כן, סוני פיקצ'רס וסוני רקורדס, אם אני לא טועה קוראים להם, אבל באמת, סוני מיוזיק, סליחה. והם באמת מחלקות הרבה יותר רווחיות מהגיימינג שלהם. אבל במקום הראשון, בהפרש, ביפן בלבד, הם מוכרים את זה, ועדיין זה הרבה יותר רווחי מכל השאר, הביטוח. ביטוח, סוני מוכרת ביטוח. איזה אפור ולא קשור. למה ביטוח? כי זה עושה מלא כסף. זה ממש מראה שסוני היא כאילו לא חברה טכנולוגית, אלא היא חברה שיש לה גם מוצרים טכנולוגיים. אני חושב שפלייסטיישן אולי, אם אתה מציג את זה ככה, אולי זה פשוט יותר, אחד, אינרציה, הם יוצאים מזה הרבה שנים והם ממשיכים, 2, יחסי ציבור, כאילו, אולי זה כן שווה להם ברמה הזאת, אולי, כן, הם רוצים שהשם סוני יהיה כאילו בכמה שיותר בתים. יכול להיות. אבל ביטוח. כן, זה ממש... וכאילו לפי מה שהבנתי גם אין כזה שום תוכנית לצאת עם זה החוצה מיפן. אבל נכון זה דבר מאוד יפני לעשות. כאילו לעסוק בדברים לא קשורים בכלל בתוך אותה מסגרת. תסתכל על ימאה. ימאה זו דוגמה קיצונית. אופנוע ים, קלידים. היה לי צורב של ימאה. באמת. כפול 8. כל השכונה היו רוצים שאני אצרוב להם. בטח. כן, מה, ביום שהבאתי... דיסקים של TDK יש לך? וואו, כמה ארגזים של דיסקים כאלה קניתי. היום שבו הבאתי את הצורב דואל לייר, זוכר שהיה גם את הדבר הזה? וואו, זה ממש חדשני. כן, זה הרבה יותר חדש, אבל הוא צורב בשתי שכבות. זה היה מדהים. למה לא עשו כאילו 3, 4, 10 שכבות? לא הבנתי. כי אז הגיע בלורי, אני חושב. בלורי? זה שלא הצליח? זה שמע, תגדיר לא הצליח. לא יודע. היה נראה לי, כאילו, לא חדר לכל בית, בוא נגיד. נכון, אבל כל דבר שהוא קונן דיסקים היום, הוא גם בלורי. כאילו, גם ב-PS, כן. הקונן של הדיסקים קורא גם בלורי. אבל גם PSים עכשיו מייצרים אותם בלי... יש שתי גרסאות, בלי דיסקים. נכון. ברכבים יש כאילו בלי דיסקים, יש כאילו... זה די, הפסקנו עם זה פחות או יותר. לא, אתה לא... אין לך מה לעשות עם דיסקים. יש אינטרנט בכל דבר. נכון. מספיק. באמת שאין לך מה לעשות עם דיסקים יותר. אבל כן, העניין הזה של חברות שעושות דברים לא קשורים הוא מאוד יפה. כאילו יפה... זה מצחיק, לי זה מזכיר כאילו, שלמדתי בבאר שבע, אז היית הולך למסעדה, נגיד מסעדה אפילו נחשבת, כאילו, no offense לבאר שבעים, כן? כאילו, הרבה כבוד, אבל זה לא הגיוני למכור באותה מסעדה סושי והמבורגר. לא, זה לא הגיוני. זה משהו מאוד פריפריאלי לעשות. או במקרה שסיפרת עליו כבר, כאילו, מאפים ונרגילות. כן. וואו, איך הייתי שמח למאפה עכשיו. וואו, כן. נרגילה פחות. אני אף פעם לא הייתי בעניין, אתה יודע. האמת שבקשר לנרגילות יצא לי שבוע שעבר אני חושב, כזה הלכתי, עשינו כזה סיבוב עם ההורים שלי בשכונה ואמרתי לאבא שלי כן, פה היינו יושבים, היינו מעשנים פה נרגילה. עכשיו אני, אתה יודע, עוד רגע בן 34 ואבא שלי כזה, מה? באמת, מה פה כאילו, ומאיפה הייתם זה, ואיך, וכאילו פתאום היה בהלם, מה הדבר הזה, אני כזה... בוא לא נחשוף, בוא לא נמשיך את השיחה הזאת. לא נראה לי שאתה תאהב לאן שהשיחה הזאת מתקדמת. כן, הייתה תקופה של נרגילות. כן? קצרה, אבל הייתה. טוב, גדלת בראשון, אין מה לעשות. אין מה לעשות. נשים פתיח. נשים.
שלום, וולקאם לעוד פרק של מה יש בזה? אתה, אלעד יצחקיאן, אני קובי מלמד ואנחנו פייס טו פייס. פייס טו פייס. אני נרגש מאוד, אנחנו באולפני מיקסטיילס המשודרגים? כן, אפשר לומר. אני מרגיש משודרג. כן. אני רציתי לפתוח משהו קטן לפני שאנחנו נכנסים לעניינים וחסויות והנושא של הפרק וזה משהו שיותר חשוב לי מהכל. כן. הזכרתי פה לפני מספר פרקים את זה שאני קונה ג'רקי אונליין מאייר ומאוד אוהב ביף ג'רקי וכו', ומספר מאזינים ומאזינות שאלו מאיפה אתה קונה, מה קרה? השבוע באתי להזמין ביף ג'רקי באייהרב ולא היה כמעט כלום. ואתה חושב שזה בגללנו? אני לא חושב, אני מאשים כל מאזין ומאזינה שאי פעם ניצלו דברים שאמרתי בשביל לקנות דברים, להפסיק לעשות את זה, ועכשיו בוא לחסות שלנו. מה עם המאזין שהיה מכין ביף ג'רקי? כן. איפה הוא? אני מתבאס שאני לא זוכר את השם, ושוב תודה. אבל זה היה ממש טעים. כן. זה היה מטובל כזה טוב. בוא נדבר. כן. או אם אתם מאזינים אחרים שמכינים ביף ג'רקי, אז כאילו תביאו. כן. לא צריך לדבר. פשוט תביאו. טוב, בוא ספר למאזינים מה כן כדאי להם לקנות, מה אנחנו רוצים שהם יקנו. כן, כן, יש דבר אחד, כאילו לא דבר אחד, אבל תאגיד אחד, שאנחנו רוצים ענקית השינה. תפתחו עבורו את הארנק. כן, ואת הלב. מי שעדיין משתמש בארנקים, כי גם זה לא קורה הרבה. ואנחנו כמובן מדברים על ענקית השינה, תאגיד המזרנים וקונגלומרט המיטות. קונגלומרט, אוי ואבוי. אהבת? כן. פנדה, חברינו בפנדה. בפנדה. כבר סיכמנו את זה שזה לא נכון בכלל. פנדה מייצרים מזרני שינה פרימיום ברמה הכי גבוהה שיש, וגם במחירים של אלפי שקלים פחות. תכף נדבר על מחירים, יש עוד חידושים. יש להם כמובן מיטות, מצעים רכים ונעימים, מזרנים לכלבים. יש כמובן את הכרית ההיברידית, השתבח שם על העד, הכרית הכי נוחה שישנתי עליה בחיים, כיף כיף גדול. יש גם אגבות, מגנים למזרן, טופרים, ספה נפתחת, וכמובן את צמיחת הפוך הסינתטי החדשה, שהיא עונג צרוף. וואו. כל מה שצריך לעשות זה להיכנס לפנדה, ZZZ.coil, ולבחור בדיוק את מה שבא לכם ומתאים לכם. כל ההזמנות כמובן מגיעות במשלוח חינם לכל הארץ, ועכשיו חגיגה של מבצעים. חגיגה. זה לא הם כתבו, אין מצב. ממש לא. הייתי ממש כועס אם הם היו כותבים לנו את זה. איך נראית בכלל חגיגה של מבצעים? לא יודע, אתה זורק מחירים באוויר. וקונפטי כזה. כן. קבלות כזה. חצי מחיר. כן. אם רציתם להחליף את המיטה שלכם, זה הזמן, שימו קוד קופון יש 55 באתר, YESH55, תקבלו 55% של הנחה על המיטה ברכישת מזרן, כלומר, תעשו בנדל של שניהם. מאוד. ומעבר לזה, כל דבר אחר שתרצו לקנות אצל פנדה, תכניסו שם קוד קופון יש 10, YESH והספרות 1-0. מדהים. ותקבלו שם 10% הנחה על כל ההזמנה, לא משנה מה הזמנתם. עלינו. שני המבצעים עד סוף אפריל, אז תעשו סדר בחדר השינה שלכם. תודה על זה. פנדה, חלומות נעימים. כן, אז אני מבין שפה יסיימו נותני החסות שלך. שלי, כן, אתה יכול לתת את שלך. אז תשמע, אני לא אוהב להרחיב, אני לא איש של יותר מדי מילים וסיפורים. אני רוצה לבוא פשוט. יש בעיה, יש יוסי. בהינתן בעיה, העבירו אותה אל יוסי. הוא יטפל בה. יוסי, מתמחה בתחום, הוא מעל ל-30 שנה של ניסיון בתחום, ובשוט בן אדם שאפשר לסמוך עליו. אפשר. ועכשיו חדש. גילינו שמישהו פתח. מסתבר שיש ליוסי טוויטר. כן, אז חפשו אותו, אקספרט יוסי בטוויטר. כן, אני מבטיח לכם שזה לא אנחנו. זה לא, הייתי אבל זה ממש יפה. אני מתוך כבוד ליוסי הולך לעקוב אחרי מה שקורה שם. בוודאי. זהו, מבחינתי אפשר לקדם פה לחוקי הפורמט וכדומה.
אז הם ככה, לא השתנו, עדיין. קובי מביא סיפור אמיתי לחלוטין, שקרה במציאות, אך נשמע מופרך. אני לא מכיר את הסיפור ושומע אותו יחד איתכם בפעם הראשונה. אנחנו לא עורכים שום דבר ועושים את הכל בטייק אחד. בואו נשמע כמה צלילים כלכליים. יפה מאוד. וואו, כמה צועות. כן, סקסס אקספרס כפרה עליכם. אחד מהם הופיע השבוע עם החבר של Tenacious D, איזה מגניב זה. כאילו עם שניהם. עם ג'ק עם ג'ק בלק וקייל. קייג'י. כן, קייג'י. ואם כבר מוזיקאים מגניבים, אז חייבים להזכיר לפחות במשפט את טיילור הוקינס, עליו השלום. כפרה עליו, שבר לי את הלב ממש. בתור מעריץ מושבע של הפו פייטרס עשרות שנים. אני בישרתי לך על זה? כן. אני חושב שזה לא פעם ראשונה, אני אוהב לבשר לך על מוזיקאים מתים. כן, אתה עושה, שמע, אתה קם הרבה לפניי. נכון. אז אתה נחשף בבוקר תמיד. אני כזה, היי, 6 בבוקר, מי מת עכשיו? בוא נשבור לו את הלב. שאני אהיה זה שישבור לו את הלב. קיצר, מבאס מאוד. שמע, כאילו כבר ראינו את כל הדיווחים והשמועות והסיפורים, זה עוד לא סופי, אבל כאילו אפשר להניח פחות או יותר. שמע, הבן אדם מתמודד עם דיכאון ככל הנראה תקופה לא קצרה. ובתור מישהו שיצא לו להכיר בחייו אנשים אחרים שמתמודדים עם הדבר הזה, פשוט זה לא. אבל אם אתם בראש הזה, אז כאילו לבקש עזרה זו לא בושה בכלל. וזה עדיף בהרבה על האלטרנטיבה. יותר מזה, אם אתם מזהים על הקרובים עליכם, שזה משהו שיכול להיות שם, אז תציעו עזרה, תגישו עזרה. ואם אתם חווים את זה או מישהו מסביבכם, יש את עמותת ערן למשל, בטלפון 1201. תנסו. אפילו יש להם חדש מוקד וואטסאפ כזה, אתה יודע, בשביל אנשים כמונו שלא אוהבים לדבר בטלפון עם אף אחד, הם יכולים אפילו דרך האתר שלהם למצוא זה. קיצר, אם הצלנו ולו נפש אחת, אז אני מאושר ואת שלנו עשינו. אז בוא נתקדם. כן. הייתי צריך לקחת שלוק כזה, לעשות הפרדה. כן, זה השלוק הפרדה שלך. כן, זה כאילו, זה כמו הסמיכי שלך. זה הנקודה שורה חדשה שלי, אני כזה סתמו רגע. הנה, שוב הוא מפריד. זהו, אז עכשיו אפשר להתחיל. אני איתך. קדימה, אני לא יודע למה אני סוגר את הבקבוק. אתה רוצה לשמור על הגזים בפנים. כן, יכול להיות. טוב, אז בוא נצא לדרך. בשנת 1841 הוקמה במדינת פנסילבניה התיישבות קטנה וחדשה. במקום כבר הייתה מסבעה קטנה בשם בולס הד. כן. אז ההתיישבות החדשה נקראה גם היא בולס הד פנסילבניה. בסדר, יש סיבה שזה בולס הד כאילו במקור? זה שם טוב לפאב, לא? כן? כאילו, זה כזה שם נורא בריטי כזה, הבריטים נורא אוהבים כזה, המשהו של החיה כלשהי. כן? כן, זה קורה שם הרבה. יש מצב, אני יכול לראות את זה. זה קורה שם הרבה. בעיקר, אתה יודע, פאבים של פעם עם שמות של ציפורים, כזה. כן, זה ממש תת-ג'אנר בשמות של פאבים אנגלים. הלכנו לשבת בפיג'ן. לא, בפיג'נס האט. זה כאילו כאלה. נכון. שנה לאחר מכן, האדמה נרכשה על ידי חברה בשם Locust Mountain Coal and Iron Company. יענו, הר הרבה. כן, גם זה ממשיך עם החיות. כן. האדמה נרכשה בגלל שבאזור נמצא מצבור די גדול של פחם, לא סתם פחם מסוג אנטרצית, אני כנראה לא הגיתי את זה נכון. רגע, אתה יודע שהתאגיד הזה נכנס אחרי זה לתחום הטיסות? אני מקשיב. הציעו טיסות לוקאסט. איזה טיסה שאתה לא רוצה להיות בה. לא, ממש לא, אתה כזה, אני לא פותח את הפה בכלל. יפה. קיצר גילו שם באמת פחם מסוג אנטרצית, נראה לי, פחם איכותי מאוד עם אחוז מאוד גבוה של פחמן. זה הקטע. מהר מאוד הניחו שם גם מסילת רכבת חדשה כדי לאפשר לייצא פחם מהמקום. המהנדס של החברה קוראים לו אלכסנדר ריי, והוא שינה את שם העיירה החדשה לסנטרוויל. זה שם גנרי. אנחנו לא ימנים, אנחנו לא שמאלנים. סנטרוויל. כמה שנים לאחר מכן, רשות הדואר האמריקאית חייבה אותם להחליף את השם, בגלל שכבר
הייתה עיירה אחרת בשם סנטרוויל בפנסילבניה. רגע, רשות הדואר חייבה אותם להחליף את השם? מי אתם? בגלל של אנחנו לא יכולים לשלוח. מי אתם? כי אתה לא יכול לדעת לאן זה, כאילו... תרשבו אצלכם סנטרוויל 2, תעבדו עם זיפ קוד, לא יודע, כאילו, תתמודדו. ככה היה. כאילו מה, אין דופליקייטס היום? יש. לא באותה מדינה. באותה מדינה, אוקיי. אני חושב שבאותה מדינה זה כבר רמת גרנולריות שאי אפשר לטפל בה. כן, אנחנו לא יודעים להתמודד עם הדבר הזה. אז השם החדש שנבחר היה סנטרליה. זה כמו הטרלה כבר, באמת. מכרות הפחם הראשונים בסנטרליה נפתחו בשנת 1856, ובעשור שלאחר מכן נפתחו עוד רבים נוספים. רבים וטובים. על זה אפשר להתווכח. אוקיי. במאה ה-19 הייתה קבוצה שנקראה The Molly Maguires. הם היו סוג של אחווה חשאית כזאת של אירים בני המעמד הבינוני נמוך. חסמבה כזה. כן, כזה רוטרי. חסמבה, הם כולם היו שיכורים שם כל הזמן. אז פשוט חבורה של אירים, כן. והקבוצה הזאת התחילה באירלנד, ואז היא הגיעה גם לאנגליה, בעיקר בליברפול, הייתה שם קבוצה מאוד גדולה שלהם, ומשם הם הגיעו גם למזרח ארצות הברית, בין השאר פנסילבניה. הם נקטו בשיטות של טרור והפחדה כדי לשפר את תנאי העבודה. עבודה. אוי ואבוי. הם נקטו בשיטות של טרור והפחדה כדי לשפר את תנאי העבודה של עובדי מכרות בעיקר, כי זו עבודה שהייתה מאוד נפוצה בקרב כן, אירים. זו עבודה גם שהם מתים בה. כאילו. כן, המון. כן. הם ממש כאילו, הם היו פוגעים באופן שיטתי בשוטרים ואנשי אבטחה, והיו מפוצצים מסילות רכבת, ופוגעים במשלוחי פחם, הם היו מארגנים הפגנות, ובכללי כאילו כל מי שמעז לדבר נגדם ישר היה זוכה לאיומים אם לא יותר. בשנות ה-60 של המאה ה-19, למולי מגוויירס הייתה נוכחות רבה בסנטרליה, כי הרבה קורי פחם וזה. כן. ב-17 באוקטובר 1868, אלכסנדר ריי, זה שהקים את העיירה בעצם, הוא נרצח בדרכו לסנטרליה על ידי קבוצת אנשים שזוהו עם המולי מגוויירס. לפחות טענו שהם זוהו, אבל לא בדיוק ידעו מי היו האנשים האלה. 4 אנשים נעצרו בחשד למעורבות ברצח, אבל כולם שוחררו. ובינתיים בעיירה, כל מיני אנשים לא ממוצא אירי, התחילו... היו ממש מספר מקרים של תקיפות נגד אנשים. היו רואים ג'ינג'י ברחוב, ישר מרביצים לו. קודם כל מבורך. היי. סליחה. היי. כומר מקומי בשם מקדרמוט היה אחד מהאירים שנפגעו. מקדרמוט ברחובות סנטרליה. לפי האגדה, לאחר שתקפו אותו, הכומר הטיל כללה על סנטרליה, בתגובה על מה שהוא כינה התנכלות ליוצאי אירלנד. האגדה מספרת שמקדרמוט אמר, יום יבוא בו הכנסייה של סנט איגניישס תהיה המבנה היחיד שישאר עומד בכל העיירה. זה זורק אותי לאוסף פרקים, אולי הכי טוב שהיה ב-Married with Children, שהם נוסעים לאיזה סקוטלנד או משהו, ויש שם כללה, יש שם את כללת בנדי או משהו כזה, אתה זוכר כזה דבר? ואל כאילו מנסה להסיר את הכללה או איזה משהו כזה, זה היה פשוט, קודם כל, לא היו כל כך הרבה פרקים שצולמו, אתה יודע, בסט אחר, שזה היה חמוד תמיד, ואתה יודע, היה מאוד, וכאילו אל מתערבב עם הבריטים שם, וזה, זה היה פשוט, זה היה אדיר, באמת זה היה אדיר. אני לא זוכר מה הייתה הכללה. יודע שאת הפרק הספציפי הזה אני לא זוכר. זה היה יותר מאחד, זה עם ה-to be continued כזה. וואלק, אוקיי. אהבתי מאוד. הרצח פוענח 8 שנים לאחר מכן, כשאדם שזכה לכינוי הקבצן קלי, יענו קלי the bum, זה שם מצוין. הוא הודה במעשה וגם חשף את שמותיהם של 3 האחרים שסייעו לו. מלשין גדול מאוד, וכולם נשפטו למוות בתלייה. קלי המלשן. יפה. בשנת 1890 העיירה פרחה, ומספר התושבים הגיע לשיא של יותר מ-2,700 תושבים. בעיירה היו 7 כנסיות, 5 בתי מלון, 27 מסבעות, 2 בתי תיאטרון, בנק, בית דואר ו14 חנויות מכולת. גרים שם 2,000 ומשהו אנשים, כן. 27 מסבעות. ברור. כבר עברנו על זה. זה פשוט לא יאמן. כן, היחס משוגע.
אבל כנראה, אתה יודע, מוצדק, הם כולם הולכים לפאבים אחרי כן. whatever שהם עושים. וגם אני מניח שזה מקומות קטנים. 27. כן, זה כאילו, זה מספר גבוה מאוד. בתחילת המאה ה-20, תעשיית הפחם המקומית הייתה בשיאה, אבל אז בשנת 1929 הגיע השפל הגדול, המיתון הענק העולמי, וחברה מקומית בשם Lehigh Valley Coal Company קרסה, וכתוצאה מכך 5 מכרות פחם בסנטרליה נסגרו. וכמובן, הרבה אבטלה וכו'. בשנת 1950 מועצת סנטרליה נעזרה בחוק של מדינת פנסילבניה כדי לרכוש את הזכויות על כל הפחם שנמצא מתחת לאדמה בעיירה. יענו, כל מה שגלוי עדיין שייך לחברות וכאלה, אבל כל מה שמתחת לאדמה שייך... איזה מוזר, מעניין מה החוק הזה, כאילו, החוק שמפרט בדיוק את זה. לפי מה שהבנתי, פלוס מינוס. גם מה זה, מה מוגדר מתחת לאדמה? זה כאילו זכויות מינרלים של... מקומיות. של עיריות ורשויות, על דברים שנמצאים מתחת לאדמה ציבורית או כזה. אוקיי. באותה השנה, לפי מפקד האוכלוסין האמריקאי, גרו בסנטרליה 1986 נפשות. ב-27 במאי 1926, כמה עובדים הציתו באש ערימת זבל שישבה בבור באחד המכרות. זה כאילו מכרה נטוש שהם הפכו אותו בעצם לכאילו מזבלה ענקית. הבור שימש בעבר בתור מכרה, ועדיין הייתה שם כמות מסוימת של פחם חשוף. העובדים הצליחו לכבות את הלהבה הגלויה לעין, אבל הפחם שמתחת לפני השטח המשיך לבעור. וואו. בשבועות שלאחר מכן, השריפה התפשטה בפחם שנמצא מתחת לשטח העיירה. זה פשוט שרף את העיירה מלמטה? כאילו האדמה מתחתיך בוערת. מטורף. כזה. תיאוריה אחרת, אגב, טוענת שכל הסיפור התחיל יום קודם לכן, ב-26 במאי, כשעובדים השליחו אפר חם אל תוך בור האשפה, והאפר החם הזה הוא זה שהצית את הפחם החשוף. אבל... עשו מנגל כזה ושפכו שם את ה... כן. אגב, הרשויות היו אמורות בכלל להתקין מעטפת חימר שתקיף את המזבלה הזאת, בשביל למנוע מהפחם שעוטף להידלק, אבל הפרויקט לא הושלם בזמן, ואז פשוט הפסיקו אותו, אז כאילו יש שם כזה מעטפת חצי גמורה כזאת. שכונה בקיצור. כן. בכל מקרה, השריפה ממשיכה לבעור מלמטה, והרשויות של מדינת פנסילבניה שמעו לראשונה על השריפה רק בחודש יולי. כמה זמן? זה התחיל ב-27 במאי. כן, זה הרבה זמן. כן. זה יותר מחודש. כן. שריפה מתחת לאדמה. כן. מהנדס מכרות מקומי הציע לחפור החוצה את הפחם הבוער בעזרת שופל, והוא דרש תשלום של $175 תמורת העבודה. אני יודע שאתה עומד לשאול. כמה? בכסף של היום זה כמעט $1,700. לא רע. אבל התשלום שלו נתקע בגלל סחבת בירוקרטית וכאלה, אז הוא פשוט החליט לא לעשות את זה עד שיעבירו לו כסף, אז זה פשוט לא קרה. מהנדס אחר הציע גם הוא לחפור החוצה את הפחם הבוער, בתנאי שיסכימו לתת לו את כל הפחם שהוא מוציא. שיהיו לו זכויות על כל הפחם שהוא על הדרך. ולא הסכימו לוותר על זה. והוא לא הסכים לוותר על זה, והעיירה מן הסתם לא מאשרת לו דבר כזה. ואז בעצם הוא המשיך כאילו בכזה ניסיונות לשכנע אותם לתת לו, ואז אמרו לו, שמע, עכשיו זה כבר לא בידיים שלנו, זה בידיים של מדינת פנסילבניה, והם מחויבים להוציא דבר כזה למכרז, אז כאילו, אי אפשר להתחייב בפניך. כן. אז גם זה פשוט לא קורה. אז ממשיך לבעור. כן. בינתיים היה חשד שגזים רעילים יצאו מהאדמה בגלל השריפה, ואז התחילו לסגור חלק מהמכרות בעיר, לפחות באזור שבו ממש התחילה השריפה, כאילו. אז הם סוגרים כמה מכרות שם. עכשיו, המשרד למשאבים סביבתיים של מדינת פנסילבניה, הם התחילו לחקור את השריפה, ואיך הם עושים את זה? הם קודחים חורים באדמה כדי למדוד טמפרטורה ואת הגזים שנפלטים. כן. בפועל מה שזה עושה,
זה גורם לגזים להיפלט? אולי גם, אבל... גורם לשרפה להתפשט? זה מכניס חמצן פנימה. כן. וגם מכניס רוח, כי בכל זאת הם קודחים חורים קטנים כזה. כן, זה גורם לשרפה להתפשט. כן, הם פשוט עוזרים. כן. העיירה בשלב הזה השאירה את הטיפול בנושא למדינת פנסילבניה, וכאילו הכל בידיים שלהם, המדינה מטפלת בזה עכשיו. הניסיון הבא לכבות את האש הגיע בשנת 1967. עד אז בערה האש? 5 שנים. מה זה? מה ההשלכות של זה? כאילו, מה קורה? חכה. זה לא עבד. 2 לאחר מכן היה עוד ניסיון כיבוי, הפעם על ידי כיסוי החורים באדמה באמצעות חמר. כדי לסתום את האוויר. כדי לסתום את האוויר, שלא תהיה זרימת אוויר פנימה, שלא ייכנס חמצן, גם זה לא עזר. אחר כך החליטו לשטוף במים את כל המכרות שדלקו, ולנסות לחצוב החוצה בעצם את הפחם הבוער, פשוט להוציא אותו החוצה מהאדמה, וגם זה לא הספיק. וואי, וואי, וואי. התחושה הייתה שבאופן כללי כל הניסיונות האלה לכיבוי האש לא ממש נוהלו בקטע של כאילו אירוע חירום שחייבים לפתור עכשיו, אלא יותר בקטע של כאילו זה פרויקט עבודה סטנדרטי 9 to 5 כזה, עם שעות עבודה וימי חופשה, ובסופי השבוע לא עובדים על זה, כאילו כזה. אפילו הייתה פעם אחת שהיה מין וייב כללי כזה של עוד מעט מצליחים לכבות את האש, כאילו ממש היה נראה שהם מתקדמים יפה, ואז הגיע לייבור דיי, אז הם יצאו לחופשה של סוף שבוע ארוך של 5 ימים. ולא משנה. וכאילו, זה ממשיך. לאחר עוד כמה תיאוריות וניסיונות שלא הצליחו, התברר שהדרך היעילה ביותר לכבות את האש היא על ידי חפירת תעלות מסביב לאזור השריפה, ואז מילוי של התעלות האלה בחומרים שאינם דליקים. לתחום את השריפה בעצם, ואז לחנוק אותה. כן. כזה. המדינה הסכימה לממן את החלק הראשון של הפרויקט, אבל סירבה להמשיך במימון בגלל שלדעתם העלויות היו גבוהות מדי. העלות המשוערת של הדבר הזה הייתה משהו כמו פלוס מינוס, אם אני זוכר נכון, $270,000. של אז. כן. אז זה כמעט $3 מיליון. כן. כן. יקר מדי. אבל כמה יעלה לא לעשות את זה? שאלה יפה. ומה המחיר האנושי? בינתיים, תושבים רבים התחילו להתלונן על כאבים בראש ובחזה, עייפות, בחילות, סחרחורות, אפילו היו כמה שסיפרו שהם התעלפו וכזה, וכל זה זה סימפטומים של כל מיני דברים, אבל אחד מהדברים האלה זה הרעלת פחמן חד חמצני. בטח. ב3 בתים התגלתה כמות גבוהה מאוד של פחמן חד חמצני, והמדינה ישר פינתה את אותן המשפחות מהבתים שלהן, והבתים עברו הריסה. גם באחד מבתי הספר בסביבה התגלו גזים רעילים, אבל לא בכמות שהם החשיבו בתור מסוכנת מספיק בשביל לעשות עם זה משהו. בית ספר, הסתדרו. מה, ילד עם סחרחורת, בסדר, מה, הוא יסתובב 20 פעמים במקום, לא תהיה לו סחרחורת ממילא, מה זה משנה. כן. מדידות הגזים הרעילים המשיכו, ובשנת 1972 התברר שהמספרים רק ממשיכים לעלות. 1972, אנחנו כבר 10 שנים אחרי. כן, כן. מדינת פנסילבניה החליטה לתגבר את המדידות על ידי קדיחת חורים נוספים באדמה באזור, ששוב, כאילו... הבנו שזה לא עוזר. כן, אבל ככה הם יכולים לקבל נתונים, שמה יותר חשוב מנתונים. הרשויות גם מדדו את טמפרטורת האדמה בסביבה. באחת המדידות הם נכנסו לחצר ביתה של תושבת העיירה, והם עשו מדידה שגרתית באדמה שמאחורי בריכת השחייה שלה, ובקטנה האדמה הייתה בטמפרטורה של 396 מעלות צלסיוס. מה? נועל אדמה בוערת, או שקרה. איזה תרלול, זה הגיהנום, הם בעצם יצרו את הגיהנום. ככה זה מרגיש. הירקות שהיא גידלה בחצר היו שרופים לחלוטין. זה ממש, זה בלב על הזה. ואין שם אש בחוץ, כאילו. לא, זה שיטה חדשה שבה אתה מגדל את הירק ומבשל אותו בו זמנית. כן. ירקות מדורה אורגניים. כן. תושבים אחרים סיפרו שגם בשיא החורף הם לא צריכים להדליק דוד למים. שזה יפה, זה נחמד. חימום תת רצפתי, אתה יודע כמה עולה? אתה יודע כמה זה עולה?
הון תועפות, הנה ככה. ואם אני מבקש שיחממו את זה לכמעט 400 מעלות, וואי, זה בטח יקר אש. אתה יכול להכין חביתה על הרצפה. אם תצליח לגרד אותה. לא תצליח, ברגע שהיא תיגע ברצפה, זהו, שום סיכוי. יהפוך לפחם. יפה. הרשויות התקינו מדי גז בבתים באזור של השריפה. שוב, לא בכל העיר, לא בכל סנטרליה, אלא רק כאילו במרכז, כזה, באזורים הכי מסוכנים כאילו. הם עשו את זה כדי לסייע לתושבים לדעת במקרה של הרעלת פחמן חד חמצני, אבל אף אחד לא טרח להסביר להם מה הלבלים המסוכנים. מה המשמעות של המדידה. כן, כאילו, מתי הם צריכים לפחד. באופן כללי גם המדים עצמם לא היו מוצלחים במיוחד. חלק מהתושבים הביאו הביתה כנריות, כאילו ציפורים, בקטע של כאילו, הן ידעו להגיד לי יותר טוב אם משהו מסוכן פה באוויר. באמת? כן. איך הם יודעות? אני חושב שציפורים כאילו יודעות שהאוויר לא טוב והן עפות משם. או לחלופין מתות. כאילו גם זאת האופציה. זה כאילו כמו פיוז. אם הציפור שלך מתחילה להסתובב מסביב עצמה ואז ליפול ואז היא לא קמה יותר. אם היא מתחילה לעוף אחורה. לא, זה כמו פיוז כאילו, שישרפו. כן. בשנת 1979, ראש העיר ג'ון קודינגטון, שהיה גם הבעלים של תחנת דלק בסנטרליה, הוא רצה למדוד את כמות הדלק במכל תת-קרקעי שנמצא אצלו בתחנה, כזה מחל אחסון כזה תת-קרקעי. אז הוא הכניס כזה דיפסטיק כזה, מקל מדידה, וכשהוא שלף את המקל החוצה הוא כזה, הוא חם קצת. אוי ואבוי. אז הוא הכניס מד טמפרטורה למכל של הדלק, וגילה שהדלק במכל עמד שם בטמפרטורה של 82 מעלות צלסיוס. אומייגאד. רעיון טוב. כן. בשנת 1980 הודיעה רשות המכרות במשרד הפנים האמריקאי שאין צורך לטפל בשריפה, והמליצה לעצור את כל ניסיונות הכיבוי, ולתת לשריפה פשוט לחלות את עצמה. אבל זה לא קורה, כבר ים זמן. עשורים זה לא קורה. 18 שנה. כמה זמן זה כבר יכול להמשיך? בשנת 1981, ילד בן 12 בשם טוד דומבוסקי שיחק בחצר, כשלפתע נפער מתחתיו בולען, ברוחב של 1.20 מטר ובעומק של כ-46 מטרים. מה? מתחתיו? מתחתיו. אוי ואבוי. טוד ניצל במזל כשהוא נאחז בשורש של עץ. כמו בסרטים מצוירים. כן, כזה עם הציפורניים, כזה מגרד את האדמה. כמו הקויוטי כזה. הכל נפל ורק הוא איכשהו מחזיק במשהו. אז הוא כזה תופס, ממש מחבק שורש של עץ, עד שבן דוד שלו הצליח לשלוף אותו החוצה מהבור. במקרה, באותו היום נערך סיור בסנטרליה של נציגי רשויות מדינת פנסילבניה. כן. וסבתא של טוד אמרה לו ללכת למצוא את האנשים שבאו לסיור ולספר להם מה קרה. כן. אז הוא חיפש אותם ברחבי העיירה הקטנה, והוא מצא אותם די מהר, כי בכל זאת מקום קטן. המשלחת הגיעה לבקר בבור, וכשהם הגיעו לשם הם ראו מלא עדים חמים שיוצאים משם. איזה יופי. הם מדדו את העדים ומצאו שם כמות קיצונית של פחמן חד חמצני. הערכה הייתה שאם טוד היה נשאר בבור, הוא כנראה היה מת תוך דקות ספורות. וואו. אנשי המשלחת יצרו קשר עם מושל מדינת פנסילבניה, דיק תורנברג. כן. ודרשו ממנו להכריז על מצב חירום בעיירה. הוא סירב, אבל הוא הסכים להיפגש עם אנשי המשלחת אצלו בלשכה, אבל מחרתיים, כי מחר זה President's Day. תמיד יש משהו, כן. לא, אבל דחה את זה ביום בגלל President's Day. גדול. המקרה של טוד דומבוסקי סוף סוף נתן קצת תשומת לב תקשורתית לסיפור, והמקרה זכה לדיווחים בחדשות בכל רחבי ארצות הברית. באותה תקופה, תושבים בעיר התחילו לדווח שהם נרדמים הרבה יותר מול הטלוויזיה. אדם אחד סיפר שהוא לא זוכר מה קרה ומתי הוא נרדם, אבל הוא התעורר אחרי שהוא נפל לרצפה מול אשתו. וואו.
יום למחרת נמדדה כמות קטלנית של פחמן חד-חמצני בבית, וגם מחסור חמור בחמצן בבית. בעצם זה מה שפחמן חד-חמצני עושה. כן, נכון, לוקח את החמצן. כן, אז אפילו לאחר 3 שעות שכל הדלתות והחלונות בבית היו פתוחות. דלתות פתוחות, חלונות פתוחים, אז מה אומרים? פתוחותים. כן. פתוחימות. כן. אז לא חושב שצריך להיות PC בחפצים. כשכל הבית, כנראה. בינתיים. לא, אבל אתה יודע, לשונית ווייז. אז קיצר, כל הבית היה פתוח 3 שעות, ועדיין הייתה שם כמות קטלנית מאוד של זה, ומחסור חמור בחמצן. בינתיים, מהנדס מכרות התראיין לעיתון מקומי בפנסילבניה, והוא סיפר על כל מה שקורה בעיירה, וכל מה שהוא ראה שם במכרות. זו הייתה שנת בחירות, אז המושל של פנסילבניה, מן הסתם הוא יצא מאוד רע מהסיפור הזה, אז ההוראה המיידית שלו הייתה לפטר את המהנדס. בטח. כן. הוא לא הצליח, אבל מה שהם כן הצליחו זה לאסור עליו לדבר עם התקשורת יותר, כאילו. יפה. בינתיים, מתחת לכביש הראשי שמוביל לסנטרליה, נמדדה טמפרטורה של 410 מעלות צלסיוס. די, נו. מהר מאוד החלו להופיע גם סדקים בכביש, אבל המושל סירב לסגור את הכביש. הסדקים נפערו עוד יותר, והטמפרטורה עלתה ליותר מ-450 מעלות. די, נו, מכיר את המספרים האלה ולא רוצה לעשות כלום. ואז משרד התחבורה של פנסילבניה הורה לסגור את הכביש. מחקרים נוספים נערכו, והתגלה שהאש בשלב הזה כבר בוערת פחות או יותר מתחת לממש סנטרליה כולה. אבל איך עדיין יש מה לבעור? מלא פחם, מלא גזים. מלא. כלל ההוצאות על ניסיונות הכיבוי בשלב הזה עמדו על בערך $7 מיליון. כאילו מההתחלה ועד עכשיו. ההצעה היחידה שעמדה על השולחן ונראתה איכשהו אולי מבטיחה, בקטע של אולי זה יעזור סוף סוף לסיים את זה, הייתה למבצע ענק של חפירת תעלות ממש בכל רחבי העיירה, ואז למלא אותן באמת בחומרים לא דליקים, מה שהזכרנו קודם, רק עכשיו העלות המשוערת הייתה לא $270,000-280,000, אלא $660 מיליון. מה? וואו. זה ההיקף של הדבר שאתה צריך לעשות עכשיו. כאילו, זה מה ש20 שנים עשו לדבר הזה. אז במקום זה, מושל פנסילבניה הודיע שכאילו, תשכחו מזה, זה לא יקרה. בוא נסגור את העיר הזאת. בדיוק. אז הוא בעצם הודיע, לא לסגור את העיר כי הוא לא יכול, אבל הוא הודיע על תוכנית מיקום מחדש לתושבים שחיו באזורים שצמודים למקור השריפה. כן. ואחר כך באמת גם הרחיבו את זה לתושבים של כל סנטרליה. למרות שבהתחלה הובטח לבעלי הבתים שהם יקבלו את מלוא הערך של הבתים שלהם, המדינה אחר כך החליטה להוריד 20% מהתשלומים המובטחים. כי למה לא? כי בכל זאת אתם מוכרים לי בית עם אדמה בוערת. כן. תעשו לי הנחה. כזה. רוב התושבים לא מיהרו לעזוב, ואמרו שחוץ מהקטע של קצת גזים רעילים, הם לא חושבים שיש פה סיבה מהותית לעבור למקום אחר. כולם זעמו על הרשויות וטענו שהמדינה פשוט לא שמה עליהם, הם גם ארגנו צעדות ברחובות עם שלטים כמו, אל תשאלו מה המדינה יכולה לעשות עבורכם, כי לא אכפת לה. That's clever. נכון? כן. טוויסט יפה כזה. כן. בתגובה, ראש משרד הבריאות של מדינת פנסילבניה אמר בראיון לתקשורת, אין שום בעיה בריאותית בסנטרליה, ומעולם לא נמדדה כמות מסוכנת של גזים בבית בסנטרליה. פשוט כללי אצבע לדעת שגורם מדיני כלשהו, או לא יודע, פשוט לדעת שהוא משקר. זה השקר הכי כאילו... הכי קלאסי. ממש. בשנת 1984, כן. הקונגרס האמריקני הקצה $42 מיליון לפרויקט המיקום מחדש של התושבים. מה שכן, הכניסה לפרויקט הייתה אופציונלית בלבד. אתה לא חייב לעבור בית אם אתה לא רוצה. כל תושב שחי בסנטרליה יכול לבחור לקבל את ההצעה, אבל אף אחד לא מחויב. המדינה חשבה שאין סיבה לעשות את זה בתור משהו שחייבים לעשות. כי מי לא ירצה. בדיוק. אבל
המחיר שהציעו להם על הבתים שלהם היה משהו כמו כזה, $25,000-30,000 על בית, וגם אז בתים דומים במקומות אחרים בסביבה, בפנסילבניה, עלו כמעט פי 3. אז כאילו... לא פיצו אותם מספיק. לא. הבית הראשון נהרס בדצמבר 1984, ולאט לאט אנשים התחילו להתקפל, ועם הזמן מאות בתים ומבנים נקנו על ידי המדינה ונהרסו. שנתיים לאחר מכן, בשנת 1986, בערך 50 בתים בלבד נשארו, עם בערך 100 תושבים. הכללה בדרך להתגשמות. בשנת 1991 עדיין היו אנשים שסירבו לעזוב. המושל החדש של פנסילבניה החליט לשנות את הגישה, ובמקום תוכנית שמאפשרת לתושבים לבחור מה לעשות, המדינה החליטה להפקיע את שטח העיירה בעצם. סנטרליה הפכה לשטח בבעלות מדינת פנסילבניה, והתושבים שעדיין חיו שם קיבלו צווי פינוי. משיגי גבול. כן, אבל הרשויות לא רצו להיכנס לשם. הם קיוו שצווי הפינוי כאילו יעזרו להם פשוט להוציא משם אנשים בלי שהם יצטרכו להיכנס לשם בכוח. כן. והם לא רצו לשלוח לשם אף אחד בכוח, אז פשוט אף אחד לא נכנס לשם, והאנשים שעדיין חיו שם כאילו אומרים כזה, בואו קחו אותי פה אם אתם רוצים, אני נשאר. התושבים פנו לבתי המשפט בפנסילבניה, אבל כשהקייס עלה לבית המשפט העליון של המדינה, השופטים פשוט סגרו את התיק. אז התושבים פנו לבית המשפט העליון האמריקאי. הפדרלי, וגם שם התיק נסגר פשוט. כן. 30 בתים נשארו, יחד עם כמה עסקים קטנים, בית דואר ושתי כנסיות. אחת מהן הייתה הכנסייה של סנט איגניישיוס, האיש שסיפרנו עליה, אבל מה? בשנת 1997 גם היא נהרסה. הנבואה לא התגשמה. כמעט. בשנת 2001 זה עדיין נמשך. נשארו 20 אנשים בסנטרליה. אחד מהם היה למר מרווין, בן ה-84, שתפקד בתור ראש העיירה. לדבריו, זה רק עניין של זמן עד שהאש תחלה את עצמה. שום דבר לא בוער לנצח. שום דבר לא בוער לו גם. כן. האנשים שנשארו טענו שהם עושים זאת לא רק בגלל הפיצוי שלא מספיק, אלא גם בגלל שלעיירה עדיין יש זכויות על כל הפחם שמתחת לאדמה שלה. לא משנה שהוא בוער. כן. עדיין יש להם זכויות קניין על הדבר הזה. הטענה היא בעצם שברגע שכל התושבים יעזבו, המדינה בעצם משתלטת על שטח העיירה, ואז מקבלת את כל הכסף. כן. שיוצא מהדבר הזה. לדבריהם, זו הסיבה האמיתית לכל הסחבת והסירוב לטפל בעצם בשריפה ובסכנה לתושבים. באותה השנה, אנשי העיירה הוציאו כמעט $200,000 על שתילת עצים וצמחייה ברחבי העיירה. באיזה קטע? רוצים שיהיה יפה. לא רוצה קצת ירוק. עצים חמים כאלה. כן. מה? שיהיה ככה... כן. שיהיה ככה נחמד בעין. אנשים אין, לפחות שיהיה עצים. כן. ובאמת עם השנים כאילו ממש רואים שהצמחייה פשוט משתלטת שם על הכל כזה לאט לאט, כזה הכבישים הישנים הנטושים כזה כבר מלאים בצמחייה שעולה עליהם. כן, כי אנשים לא נמצאים שם. כן. באוקטובר 2013, זה כבר ממש כאילו קרוב אלינו. זה 51 שנים אחרי. כן. מדינת פנסילבניה חתמה על הסכם מול התושבים שעדיין חיים בסנטרליה. התושבים בעצם קיבלו אישור להישאר בבתיהם עד יום מותם, ולאחר מכן הזכויות על השטח יועברו למדינה, כולל הזכויות כמובן על המכרות. ברור. וכל מה שנמצא למטה. מפקד אוכלוסין שנערך בשנת 2020 מצא שבסנטרליה עדיין חיים 5 אנשים. יו. אני מצטט מהממצאים של מפקד האוכלוסין, אוקיי? 80% מהתושבים... כן, 5 אנשים. 4 מתוך 5, כן? 80% מהתושבים לבנים, 20% אסיאטים, ו20% מתחת לגיל 18. מעניין הפילוח הזה. כן. נכון ל-24 במרץ 2022, האש עדיין בוערת מתחת לסנטרליה. מה? הערכות אפילו אומרות שכיום שטח השריפה גדול יותר מאי פעם, שהיא פשוט מתפשטת מתחת לאדמה.
והאש יכולה להמשיך לבעור לפחות עוד 100 שנים. הערכות אחרות מדברות על משהו בין 250 ל-500 שנה. היא מלא. העיירה מלאה בשלטי הזהרה מהשריפות, מהבולענים, מהפחמן החד-חמצני, פשוט מלא שלטי הזהרה. אחד השלטים בעיירה, יש שם גם שלטי הכוונה, כי בכל זאת, העיירה שאנשים חיים בה, יש איזה שלט מאולתר כזה על עץ שמישהו שם. אחד השלטים האלה, הוא מראה כזה, יש שני חצים לכיוונים שונים. כן. כיוון אחד כתוב לרחוב ווד, כיוון שני, שריפה. פייר. מדהים. זה שלט יפהפה. וזהו, וזה בינתיים ממשיך לבעור. כן, רק אציין נכון, יש את סדרת המשחקים Silent Hill. אוקיי. אז העיבוד הקולנועי הראשון שעשו לסיילנט היל, אז העיירה שמופיעה שם מבוססת על סנטרליה. עם מאפיינים דומים בעצם? כן, כאילו עיירת מכרה שננטשה. נייס. כזה. יפה מאוד. מה אני איתך? סיפור אש. הבאת פה? אבל איזה סתומים באמת. הם הזניחו את זה כל כך, ובסוף זה תהיה בעיה של כאילו אחרים. זה בעיה של כולם, בתכלס. כאילו, ברור שיש לזה איזושהי השלכה סביבתית לא קטנה, חייבת להיות. כאילו, כל כך הרבה פחם שנשרף כל כך הרבה שנים. שורפים את כדור הארץ מבפנים. כן, כן, זה אינסיין. אגב, הייתה שריפה אחרת בפנסילבניה, גם במכרות במקום אחר, שהיא דלקה 33 שנים לפני שהיא כבתה בעצמה. חלשה. בקטנה. זהו. יפה מאוד. אינסיין. קול, זה היה עוד פרק של... מה יש בזה? ולפני שנסיים כמובן, נזכיר את חברנו בפנדה. אם בא לכם לשדרג את חוויית השינה שלכם, זה הזמן. זה הרגע. ממש עכשיו, בחודש אפריל שבא עלינו לטובה, יש לכם קוד קופון כללי לכל מה שתרצו לרכוש באתר, יש 10, YESH והמספר 10, ל10% הנחה לכל מה שתזמינו, אבל אם תזמינו מיטה ומזרן, אז אתם יכולים להכניס קוד קופון, יש 55, YESH 55, ותקבלו 55% הנחה על המיטה. המון. זה ים. כיף גדול. כיף גדול היה פה. כן? בטח. וממש כשם שהאדמה במדינתנו בוערת מתחת לרגלינו כרגע. כן. לא יודע, פיגועים וזה, נשמע לי... מה עכשיו, עוד פעם, תכניסי זה, פוליטיקה, עניינים. אל תדברו על זה. תגיד ככה, אני רוצה אסקפיזם, אתה מפריע לי לשטוף כלים, לא לחשוב על פיגוע. די, שחרר אותנו, שחרר. טוב, תראה, אני רוצה בהזדמנות זו לספר איפה אפשר למצוא אותנו. כמובן. אז אפשר למצוא אותנו כמובן באתר שלנו, mayesbeze.com. אנחנו נמצאים בספוטיפיי ובאפל פודקאסט. בחייאת, אם אתם כבר שם, דרגו אותנו, תנו לנו כמה כוכבים שאתם רואים לנכון, כלומר 5, וזה יעשה לנו טוב על הלב ובאלגוריתם. נכון. אנחנו נמצאים בסושיאל מדיה, יש אותנו בפייסבוק, מה יש בזה הקבוצה, בטוויטר כמובן, מוזמנים גם לעקוב אחרי יוסי, ואנחנו נשמח אם תגלה מי אתה. איך קראת? אקספרט יוסי? אקספרט יוסי בטוויטר, כן. או שלא יגלה מי הוא. שלא יגלה. אני גם בזה, אני דווקא, כן, אני אוהב את זה. אבל תמשיך לייצר תוכן, ותמשיך לעשות את מה שאתה עושה הכי טוב. מה שזה לא יהיה. רק אציין לפני שנסיים את ה... אוקיי, כן, סליחה. יש פה עוד דברים, עוד פלטפורמות. יש, אתה יודע, הרבה מוצרים בעולם הזה. אנחנו כאמור גם בטוויטר, באינסטגרם, ביוטיוב, יש לנו עמוד פטריון, תודה לתומכים ולתומכות שלנו, patreon.com/myesbeze, מוזמנים לתרום, לחזק ולהתחזק. רעיונות לפרקים לא לשלוח ל-ideas@myesbeze.com, רק לשם. כן, רק לשם, ופליז, תבדקו כשאתם מציעים פרק, אולי זה כבר היה. כן, זה קורה הרבה בזמן האחרון. אז תאזינו לאיזה 200 ומשהו פרקים, 200 ומשהו פרקים. תודה. ואז תכתבו לקובי. מעולה, אני בעד. רק אציין לפני שאנחנו מסיימים את החולצה שאתה לובש, מז'אנר שאני מאוד אוהב.
מהו שהוא הז'אנר? כזה שילוב מישמש כזה של כזה חולצת USA שנראית כמו החולצות של הדרים טים בכדורסל בזמנו, אבל עם מיקי מאוס עליה, אני מאוד אוהב כאלה. זה כאילו, זה ז'אנר שאחר כך, שלא בצדק, הפך, קיבל כזה וייב של כאילו קנית את זה בשוק, כזה חולצות מזויפות וזה, אבל לא, יש גם כאלה מקוריות יפות. אהבתי. זה נושא שיחה גם עם הילדה. נכון. זה מיקי, ואיזה דגל הוא מחזיק? אמריקה! עם איזה הדגלים? דגל אמריקה ודגל ישראל, כן. זה הדגלים שצריך. אל תבלבל אותה בינתיים עם דגל ליבריה, התפוצץ פעם אני שמעתי לפחות שביבי אמר שאין את כאילו העולם, זה לא משנה, יש את אמריקה, כאילו זה משנה מה אמריקה. אז אנחנו הלכנו בקו הזה, יש את ישראל ויש את אמריקה. אם הוא אומר. אם הוא אומר. יס. טוב, אז יאללה, עד הפעם הבאה. יאללה ביי.